המשפחות השכולות יישא דברים הרב שמעון רוזנברג, אביה של רבקה הולצברג. רבקי נרצחה בפיגוע בבית חב"ד במומבאי שבהודו, יחד עם בעלה הרב גבריאל הולצברג, בחודש נובמבר 2008. המשמר יעבור לדום. משמר דום. המשמר יעבור לנוח. עמוד נוח. כבוד נשיא המדינה מר שמעון פרס, כבוד ראש הממשלה מר בנימין נתניהו, כבוד הרבנים הראשיים, הראשון לציון הרב שלמה עמאר שליטא, הרב הראשי לישראל הרב יונה מצגר שליטא, כבוד יושב ראש הכנסת מר ראובן ריבלין, כבוד נשיאת בית המשפט העליון השופטת דורית בייניש, רבנים, שרים, חברי כנסת, אישי ציבור, ואחרונים חביבים, משפחת השכול היקרים. היום אנו מתייחדים עם זכרם של הנופלים הקדושים, השם ימקום דמם, אשר נרצחו בידי בני עוולה בפעולות הטרור והאיבה בארץ ובעולם. הם נמנים כולם במניין השכול והדם של עם ישראל. זכרם היקר שמור בליבנו. את דמם נדרוש מידי אויבינו, אבל על ידי הקדוש ברוך הוא ועל ידי שליחיו הנאמנים בארץ ובעולם. אל נקמות אדוני. השנה אני ואשתי יהודית וכל משפחתנו שהחיו הצטרפנו למשפחת השכול והכאב והגעגועים שאינם מרפים, ואדרבה, כל יום שעובר הכאב הולך וגדל, ומאידך האמונה, הביטחון בקדוש ברוך הוא, בצור ישראל, זה נותן לנו את הכוח ותעצומות הנפש להתמודד מול כל הקשיים. זכיתי שילדיי רבקי וגבי היו בשליחות של הרבי מלובביץ' למומבאי לעזרה ולהצלת עם ישראל ולעזור לכל יהודי באשר הוא הנמצא בגולה ולהחזירם לצור מחתרתם לעם ישראל ולארץ ישראל. אולם הם נרצחו בעומדם על נשמתם וגידשו שם שמיים ושם חב"ד בעולם כולו בחייהם ובמותם. אנחנו כיהודים מאמינים בטוחים שאנו קרובים ביותר לביאת המשיח, וכל יהודי באשר הוא יש לו את השליחות האישית שלו בעולם. דוד המלך נעים זמירות ישראל אומר, מה גדלו מעשיך אדוני, מאוד עמקו מחשבותיך. אף אחד מאיתנו לא יודע את מחשבות הקדוש ברוך הוא. איננו יודעים את דרכי הבורא. ומדוע נגזר על עמנו להתמודד כל יום נגד אויבינו העומדים עלינו לכלותנו, בו בזמן שידנו מושטת לשלום לכל העולם, אבל לשלום אמיתי, לשלום בר קיימא, לשלום משני הצדדים. בימים אלו פורסם בעיתונות כי אחד המחבלים המרצחים במומבאי
שנשאר בחיים הוא עמד לדין, וכששאלו אותו על מה ולמה, ולפי דבריו נשלח לפגע ביהודים ובישראלים במיוחד, וכן באזרחי ארצות הברית. נפלאות דרכי הבורא. אנו קיבלנו את נשמותינו בפיקדון מאת הקדוש ברוך הוא, וכל יהודי יש לו ייעוד ושליחות חייו. כפי שאנחנו אומרים בתפילת העמידה כל יום, מודים אנחנו לך על נשמותינו הפקודות לך, ואכן החזרנו את הפיקדון של נשמות ילדינו שקיבלנו מאת הקדוש ברוך הוא. ועל ניסיך שבכל יום עמנו, הקדוש ברוך הוא עשה עמנו נס והשאיר לנו שרים מהמשפחה, את מוישי הקטן, שכל עם ישראל מחבק אותו. מוישי הקטן הוא הילד של כל עם ישראל, המסמל לנו את ההמשכיות, דור ההמשך, שהוא ניצל על ידי חסידת אומות העולם, הגברת סנדרה. סנדרה שנמצאת איתנו בארצנו ובביתנו, היא כחלק מהמשפחה, ואין לנו ולכל עם ישראל מילים להודות לה על כך, ומחבקים ומחזקים אותה אל ליבנו. אנו נמשיך בדרכם של ילדינו, בדרכם של גבי ורבקי, בעשיית מעשים טובים לזולת, לכל יהודי באשר הוא. בהזדמנות זו ברצוני להודות על היוזמה הברוכה של ראש עיריית עפולה, מר אבי אלקבץ, שהחליט להקים בעפולה בית מעשים טובים, בית גבי ורבקי, בדוגמת 770, בדוגמת 770, ביתו של הרבי מלובביץ', כהמשך לפועלם של גבי ורבקי, כהמשך לכוח המשלח של הרבי ששלח את השליחים, ואכן בימים אלו החלו את בנייתו, ועל כך תודתנו, בתקווה שזאת תהיה נחמתנו. משפחות שכולות היקרות, יודעים אנו שאת הכאב, היגון שבלב והצל הקודר המלווה אותנו והגעגועים שאין להם קץ, שום דבר לא ינחמנו. אולם יחד עם זאת חייבים אנו להתחזק באמונתנו ובעשייתנו החיובית, במיוחד לזולת, אהבת ישראל, שעל ידי כך נזרז ונביא את ביאת הגואל משיח צדקנו, ונזכה לראות את יקירינו בתחיית המתים בקרוב ממש. נשלח מכאן תודה וברכה לכל הארגונים, הגופים הממשלתיים והפרטיים בארץ ובעולם שעמדו ועומדים לימיננו בימים הקשים בתמיכה ובעידוד חומרי, גשמי ורוחני, ויברכו מהשמיים. נשלח מכאן איחולי החלמה, רפואה שלמה לפצועים בגוף ובנפש, וברכת חיזוק ועידוד למשפחה המורחבת. נשלח מכאן את תפילתנו לשחרורו המהיר והמיידי של החייל גלעד שליט, ביחד עם שאר נעדרי חיילי צה"ל. אני מאמין באמונה שלמה בביאת המשיח, אני מאמין, ונקבל עלינו עול מלכות שמיים, ונכריז כולנו ביחד: שמע ישראל
אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אדוני הוא האלוהים. מעמד הנחת הזרים. זר נשיא המדינה. אני מתכבד להזמין את כבוד נשיא המדינה, מר שמעון פרס, להניח את